היום האולפן שלנו מלא בצבע וביצירתיות. עד לפני 3 שנים עסק אברהם זמורה באיור והנפשת דמויות פופולריות עבור תעשיית הפרסום. במילים אחרות, הדמויות של ביסלי, קרלו וצ'יטוס יצאו תחת ידיו והכל זרם מצוין. אבל אז, באופן די מהיר, הוא שבר את ההגה ועבר לאייר בעיקר ספרים תורניים לילדים. שבת מלכתה, נקודה טובה, סיפורי הבעל שם טוב ועוד. קומיקסים יפהפים. אם תשאלו אותו מה יותר רווחי לצייר את החבר'ה של ביסלי לפרסומת בערוץ 2 או לאייר ספר קומיקס על רבי נחמן, אין ספק מה תהיה התשובה. רק שבשלב זה של חייו היא לא ממש מעניינת אותו. אברהם, פרנסה, מה תהיה עליה? התענוג הזאת שמה שאני מקבל לנפשי... זה מחפה. כן, זה... הרבה יותר מהכסף. כסף זה לא הכל בחיים. טוב מתי שהם יש, אבל כרגע אני גם לא יכול להתחנן שממש רע לי שפתאום עברתי לשוק הזה. לא. טוב, אז אתה נולדת לפני 44 שנים בברית המועצות. בילדותך ספגת לא יהדות, לא רבי נחמן, לא רמב״ם, אלא בעיקר שטיפת מוח קומוניסטית. נכון, שטיפת מוח הייתה חזקה. מה זה עשה לך? נו, אנחנו במשפחה שלנו, מה שנשאר לנו ככה מיהדות שאנחנו כן ידענו שאנחנו יהודים, ואני למשל ידעתי שאני תמיד אתחתן רק עם יהודיה, זה היה חשוב. למה? מה חשוב בזה? נו, ככה. עכשיו אני מבין מה חשוב, כן, כולם אנחנו אזרחי העולם, אבל אישה שהיא יהודיה היה מאוד חשובה לי, כי... כמו שכתוב, הבעל צריך להתחבר לאישה, ואישה מאוד משפיעה על בן אדם. מה חשבתם על מדינת ישראל, עם ישראל? אני הסתכלתי חדשות מה היה שם, רק ציונים, לפעמים, אויבים הציונים עוד פעם הפגיזו שם משהו בלבנון, אפילו לא אמרו סיבה וזה, חשבנו שפה יש רק מלחמה, ויש לנו פה הערבים המסכנים, הפלסטינאים, זה בדרך כלל מה שטלוויזיה ברוסיה התעסקה, כן, הכל היה הפוך על הפוך וזהו. ואז אתה ככה גדל, מתבגר, לומד אנימציה, גרפיקה. לומד אנימציה, כן. עולה לכאן לארץ ביחד עם אשתך בשנת תפשינון א'. 91, כן. ונוחתים כאן ישר למלחמת המפרץ. תכף למלחמת. זמן כבר מצאתם לכם. נכון, נכון, אבל כנראה זה הכל היה כבר בנוי הרבה מקודם, כי לא נתנו לנו לצאת חצי שנה, פשוט לא נתנו לצאת. למה בכלל רציתם לצאת? לא יודע, עד עכשיו אני לא יודע את הסיבה, כי היה לנו שם טוב, היה לנו דירה, היה לנו בית, היה לנו מכוניות, כאילו הכל היה בסדר, והרווחתי טוב מאוד, כי אני התחלתי לעבוד בסטודיה הראשונה הפרטית ברוסיה עם התחלת הפריסטרויקה. כן, אבל באיזשהו שלב אני הבנתי שזהו, אני חנוק פה. לא הייתי יכול יותר. ואני עוד לבנתי כל השקר הזה, כל הדו-פרצופיות הזאת, ושהוא קיים שם תמיד, אצל הקומוניסטים זה תמיד ככה. מה זה אומר בפועל? בפועל שכולם מדברים דברים טובים ונכונים וכאילו, והכל, כולם עושים הפוך. אז הבנתי שאני פשוט לא יכול להמשיך ככה. ולדוגמה זה... למשל עושים הפוך. נו, בוא ניקח לדבר שיותר קרוב אלינו, כן, אין לנו אנטישמים, אנחנו כולם שווים ואנחנו, כן, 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 אבל האנטישמיות הייתה ככה, בכל החיים, הרגשנו את זה גם, למשל, הדוד שלי לא היה יכול להתקבל לאוניברסיטה, אפילו שהוא היה, למשל, מקבל ציונים מצוינים בבחינות, אבל תמיד עשו לו משהו של 4 שנים שהוא לא היה יכול להתקבל, רק בגלל שהוא יהודי, כי היה שם כתוב שהיהודים צריכים להיכנס לאוניברסיטה, רק ככה היה, כאילו, הגבלה, ועוד כל מיני דברים, זה פשוט מה שאנחנו יכולים ככה, כן, אבל זה תמיד ככה, אנחנו נלחמים עבור השלום, אבל מספקים לכל הטרוריסטים בעולם את הנשק, כן? גם עכשיו זה קורה אותו דבר, כאילו, אם אתם לא שמים לב. אוקיי. אז אתם עולים לארץ, וכמו רוב העולים החדשים, אתם עוברים לגור אצל קרובי משפחה. כן. שזה טבעי בעצם. שזה טבעי. הרוב מגיעים לזה, אבל לא כשמדובר במשפחה חרדית, ליטאית, מירושלים. ואתם מגיעים מברית המועצות, לא יודעים יותר מדי על יהדות. לא יודעים, כן, חוץ משסבתא שלי קנתה מצה בפסח, וידענו מה זה. נשמע כמו מפץ גדול כזה. נכון, נכון, והיא דיברה יידיש שוטף וזהו, אבל עם הקרובים האלה, שאנחנו לא דיברנו כי היה אסור. כאילו לא קיבלנו מכתבים, כי זה היה אסור לקבל מכתבים מחוץ לארץ, נו, כל מיני כאלה דברים, קג'בי לא ישן אף פעם, ותמיד שמר עלינו, ושאנחנו לא נברח, כן? תודה. כן, הגענו למשפחה חרדית ליטאית, שזה הדוד שלי, מיכאל באבל, שבן אדם צדיק, והתחלתי לגור, התחלנו את הדרך שלנו בארץ ישראל שם, וכן קיימנו כל המצוות,
כאילו שמרנו שבת וכולי, כי גרנו שם חודש, כן, בשביל, כן. עוד לא הרגשתי את זה מבפנים. אתה חשבת למה הם עושים את כל זה, זאת אומרת, עוד לא הבנתי. זה שאמרתם, אוקיי, זה מין מנהג, זהו. כן, אמרתי, זה מנהג, אוקיי, בסדר, כי בכלל לא ידעתי שום דבר מיהדות, אוקיי? אני, כשכיבדתי המשפחה הזאת מאוד, אז אנחנו גרנו שם חודשיים, שלושה, וביחד איתם פשוט עשינו כל המנהגים. בטח הם סיפרו לנו, אבל אף פעם לא לחצו שגם אתם חייבים, כאילו, ממש להיות ככה ואין דרך אחרת, לא. היה הכל מאוד דמוקרטיה, כאילו, הכל היה בסדר. הלכתי לבית הכנסת, כן, אבל עוד לא יכולתי בכלל לקרוא את התפילות כמו שצריך, אוקיי? אז הסתכלתי, כן, אמרתי, בסדר, אני גר עכשיו פה, אין לי שום בעיה, כי היה לי מעניין, כן, מה זה יהדות? אבל לא בצורה שאני כאילו, אחר כך יצאתי והמשכתי את החיים רגילים. כן. האמת שאני לא יכול להגיד שאני לא הרגשתי כל החיים שלי היד המכוונת, גם אפילו עם יציאה בזאת ברוסיה, או שלמשל שהגעתי לפה, כי כולם אמרו לי שם, גם לאן אתה נוסע, אין שם אנימציה, יש שם רק מלחמה, ובכלל זה הכל כאילו, אולי צריך לנסוע לגרמניה, אולי צריך לנסוע לאמריקה וזה. אני דווקא רציתי לישראל. אני הגעתי לא בגלל שהיה חסר לי משהו. עוד היה שם אצלנו הכל טוב. אני פשוט כבר רציתי להיות עם העם שלי. אם בקצרה להגיד את זה ככה. שזה גם בלתי מוסבר, נכון? זה גם בלתי מוסבר. כאילו איזשהו כוח הרים אותי, וזה תמיד אצלי קורה ככה. כאילו, למשל, אני לא עובד בשבת כבר בכלל 15 שנים, אוקיי? עוד לא עשיתי כל המנהגים של השבת, ולא התפללתי, ולא הלכתי לבית הכנסת, ולא עשיתי קידוש, אוקיי? אבל לעבוד אני כבר הבנתי, לא צריך בשבת. גם הבנת עוד משהו, אתה, אחרי שיצאת גם מהמשפחה, לא הפכת כמובן לחרדי, כאילו לא לדתי, אבל מה שכן, הפכת להיות סנגור של חרדים בכל מיני פוכים. סנגור, כן, כי למשל, אני קצת הרגשתי את החיים מהבפנים, כי הרבה אנשים מקבלים את האינפורמציה מהטלוויזיה או מעיתונים, ומה זה סינגרת עליהם בעצם? כן, נו, תמיד מה הטענות. הנה, האלה יושבים, לא עושים כלום, רק גונבים מאיתנו את הכסף, אנחנו עובדים, פה עובדים, והם רק זה. אבל אז, כן, אמרתי, חבר'ה, אבל רק בגלל זה אנחנו עוד נשארנו כעם. כאילו, למה אנחנו נשארנו כעם עד עכשיו? רק בגלל התורה. ולמה התורה נשארת? בגלל אנשים ששומרים אותה. כאילו, לו לא היו אנשים האלה, אנחנו גם היו כבר כולם רוסים, אמריקאים ועוד מישהו. כי למשל, ברוסיה היה אסימילציה מאוד חזקה. כל התקופה הזאת אחרי מהפכה הקומוניסטית. ותמיד אמרו לנו, כן, אני כבר לא מדבר שהם נלחמו עם הנוצרים מבחינת הדת, אבל עם יהודים זה בכלל היה אסור. אנשים נכנסו כאילו לבית הכלא בגלל שהם למדו את העברית, או בגלל שהם ניסו לעשות איזשהו מנהגים יהודיים. כי זה היה אויף המרכזי גם, והיה לא קל, אני חושב שהסופרמנים האמיתיים זה האנשים, הרבנים האמיתיים ששמרו את כל המצוות שם, בגלות, ברוסיה, במיוחד, כי זה היה ממש סכנה. סכנה לחייו, סכנה לחיים הטוב, כאילו זה בלתי אפשרי, זה הסופרמנים האמיתיים. אז אתה הופך לסנגורם של החרדים? נו, לא ממש סנגור, אבל כשאני פגשתי אנשים שהתחילו לדבר, כאילו, נו, זה תמיד כל מיני, אתה עובד באיזשהו מקום, אתה פוגש את מישהו, כן, והוא חברים מרוסיה, אז שגרים פה, אז מתחילים להבין, מה, זה 116, וזה הכל לא נכון, איך אפשר לגור ככה במאה ביניים, כאילו, מה זה אומר? ועכשיו אני מבין ש... אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל מה שאנחנו חיים שם, לא כולם בטח, אבל שם הביניים יוצא. הכל הפוך על הפוך. למה, מה דומה בחילוניות של היום לימי הביניים של פעם? לימי הביניים, למשל האופנה, למשל עכשיו ראיתי כמה הופעות של אופנה, האופנה הגבוהה, כן? זה נקרא אמנות המודרני, האופנה המודרנית. אבל למעשה זה מה? זה עוד חזרה. כאילו אנחנו אנשים, אנחנו צריכים להתלבש משהו. נכון. אבל זה חזרה בכלל לאדם הקדמון, וזה נחשב עכשיו, כי דבר משהו חדש ומשהו שלא היה, היה, זה כבר הכל היה, זה היה בדיוק במאה ביניים או יותר מוקדם. כן. אוקיי, אז ברמה המקצועית בוא נחזור, ההתקדמות שלך הייתה די מהירה בארץ, אתה בעצם השתלבת מהר מאוד, זה גם, כן. נפשת פרסומות של ביסלי, סופרלנד, גמדים, דני, במבה, היית מעורב בהפקות של קלטות ילדים. כן. נשמע באמת מעניין, זה באמת מעניין מבפנים. נו, התעשייה הזאת מעניינת, כן, אני התחלתי עוד לעבוד באנימציה שם ברוסיה,
סיימתי שם קורס לבמאים אנימציה ואנימטורים, ומתי שהגעתי לישראל, אולי בגלל זה לא נתנו לצאת כל כך הרבה זמן, כי אם לא הייתי מגיע לפה קודם, באמת פה לא היה אנימציה, אבל ברגע שאני הגעתי, פתאום הקימו פה סטודיו עוד 10 ימים, אני אפילו עם 2 מילים בעברית, אולי וכן ולא, 3 מילים היו לי. אני התחלתי כבר שם ללמד את האנימטורים הקלאסיים, והתחלתי לעבוד. עם כל העבודה הזאת לפני 14 שנים, החלטת פתאום, הזכרת את זה להפסיק לעבוד בשבת. כן, נכון, להפסיק באפשר, כי הבנתי שכל עבודה שאני עושה בשבת, היא לא נמכרת, או שלא הולכת לשום מקום, זה סתם. איך ראית את זה? תן לי דוגמאות. בבקשה, אני פעם עשיתי איזושהי פרזנטציה למשרד פרסום גדול, שפשוט שם לחצו ואמרו שאין לנו זמן, צריך שפרזנטציה תהיה מוכנה. לפני כל סרט אנימציה עושים סטורי בורד, מה שנקרא, זה סיפור בתמונות מה יהיה בתוך הסרט. ועשינו פרזנטציה מאוד יפה, אני עבדתי כל השבת וזה וזה, ואחר כך זה לא הלך לשום מקום. פשוט הפרויקט, ביטלו את הפרויקט ועוד לקחו ממני את הסטורי בורד ומישהו אחר כך שימש בו, אז כאילו זהו, לא קיבלתי מזה כלום. סתם. סתם. וגם כל דבר מה שאני התחלתי בשבת לעשות, או כי עבודה שאני אחר כך צריך למכור, זה פשוט לא הלך לשום מקום, לא היה לזה המשך. אפילו בהתחלה היה התעניינות, או שאני רציתי להספיק משהו בתאריך מסוים, שום דבר לא קרה, אז הבנתי, אוקיי, כי בכל מקרה אני כבר ידעתי שבשבת לעבוד זה לא טוב. אז פשוט הפסקתי עם זה לגמרי, ומתי שביקשו ממני לעמוד בלוח הזמנים, בסדר, אבל אני אסדר את לוח הזמנים ככה שאני לא צריך לעבוד בשבת, כי זה בכל מקרה גם רווח בשבילכם, כי זה לא ילך לשום מקום, זה לא יצא מזה כלום. אז אתה עובד לא בשבתות? לא בשבתות. ועושה גם דברים שאתה לא תמיד שלם איתם, כמו פרסומת לביסלי למשל. פרסומת לביסלי כן, אבל זה כבר היה כאילו הטיפה האחרונה. כי אז מה, תספר לי על פרסומות שלא היית שלם איתם, ובכל זאת תסיע. לא, רק הזאת. כאילו, כל הפרסומות החביבות שם, למשל, כמו קרלו, כמו במבה, היו פרסומות חביבות, פרסומות לילדים, אני לא עשיתי משהו מעבר לזה, כאילו, קלטות לילדים, או 100 שירים ראשונים, למשל, הכל חמוד ונחמד, או מצפת, ואני עשיתי גם את הסיפור הזה. אז הכל היה נחמד, הפרסומת הזאת איפשהו, אני כבר התחלתי לחשוב שהעולם שלנו הוא לא כל כך בדיוק עשוי, כמו שרצו להסביר לנו. מה כל כך גרוע בפרסומת לביסלי? בפרסומת שום דבר לא גרוע. כאילו, אבל פשוט הרעיון הזה, מה שבזמן האחרון, כאילו, דוחפים כאלה רעיונות שאני לא כל כך שלם אותם, ולא מבחינת הצלחה. מה למשל? נו, למשל, הפרסומת הזאת הייתה ששני החבר'ה החביבים האלה יוצאים ערומים למדרש כדורגל. ואני לא כל כך הבנתי מה זה קשור, האקט אקזיביציוניזם הזאת עם לביסלי. לביסלי, כן. וגם לאוכלוסייה, בסך הכל ילדים יותר גדולים, יותר קטנים, אבל בכל מקרה ילדים שאוכלים את המוצר הזה. כן. לא הבנתי. אז זה הקטע ששבר אותך? לא. זה רק היה טיפה האחרונה שאני כבר אמרתי, די, זהו, אני לא יכול. נו, כמה אפשר? עוד פרסומת. הכל התחיל טיפה לפני. כי כמו שאני אמרתי לך, שהיד המכוונת אני כבר הרגשתי הרבה בחיים שלי, אבל פה אני שאלתי שאלה, כי אם נתנו לי כזה כישרון, מה הדרך שלי? כי כבר גם אני התעייפתי קצת מהפרסומות, והנפש שלי קצת התייבשה, ואני לא קיבלתי עוד תענוג כמו שקיבלתי בהתחלה. ופתאום אתה רואה את זה הכל מהצד אחר לגמרי. אז אני שאלתי פשוט, כאילו, אם נתת לי כישרון, מה לעשות לי? תותן לי דרך, כאילו, לא יכול יותר. נו, אוקיי, עוד ביסלי, עוד במבה, וביסלי כזה שאני לא כל כך מרוצה מהעבודה הזאת, אוקיי? כי אני אפילו לא הסתכלתי לזה מבחינת לביסלי הפרסומת הזאת, מה צנוע, מה לא צנוע. אני פשוט לא הבנתי את העיקרון, למה לדחוף כזה סיפור לזה. אוקיי, אז לא הייתה לך דרך, אבל מה הקפיצות להיעגות? הבעל שם טוב, הספר הזה. פתאום, אני לא יכול להסביר את זה עוד פעם אחרת, כי התחילו להגיע אליי סיפורים של בעל שם טוב, או באינטרנט, או שאני שומע משהו בטלוויזיה וכו' וכו'. אז ראיתי אותם קודם, אבל איכשהו לא הרגשתי אותם מבפנים. פתאום אני התחלתי להתעניין בזה, כאילו מה, כאילו שם, מה הוא עשה, כאילו איך זה היה. ופתאום זה התחיל איכשהו לדבר אליי, ואז רציתי לחזק, התחלתי לקרוא תהילים, כי כל הסיפורים האלה בהתחלה היו, אל תתחרט, תחזור לתשובה, משהו כזה, אז אוקיי, כאילו הבנתי את המסר, בוא נקרא תהילים, אחרי שקראתי תהילים, 40 יום קראתי תהילים, והגיעו אליי סיפורים אחרים, ואני הבנתי שאני צריך לעשות אותם משהו, לא סתם זה מגיע אליי, בוא נעשה קומיקס. אני התחלתי לעשות בכלל רק בשבילי, שלא כאילו
לא חשבתי, כן, בטח, לא חשבתי לפרסם את זה, רק התחלתי, בואו ננסה, אני עשיתי סיפור אחד, הראשון. ואחר כך ככה נסעתי וחשבתי, כאילו, נו, אוקיי, נו, מה לעשות עם זה עכשיו? בשביל מי אני עושה, מי הקהל? כי מבחינת הביזנס זה בכלל לא הגיוני, ולא צריך לעשות את זה. החילונים יגידו, זה יותר מדי דתי, הדתיים יגידו, לא, זה אתה חילוני, כאילו, בשביל מה אתה עושה, זה לא שלנו וכו'. אז ואני ככה נוסע פעם ומדבר עם עצמי, כי תמיד אצל כל אחד מאיתנו יש איזשהו דיאלוג הפנימי שאנחנו מדברים. כן, במיוחד בנסיעות. במיוחד, כן, בנסיעות אנחנו חושבים לאן עכשיו ללכת, מה לעשות. כן, ואז אני אמרתי, אוקיי, אז מה הדרך סוף סוף, מה לעשות עם הספר הזה, מה הדרך שלי? ופתאום אני עושה פנייה לא נכונה, ובשביל שלצאת עוד פעם לדרך הזאת, איפה שאני נסעתי, אני צריך לעשות פרסה. והבנתי בשביל מה אני צריך, כאילו, בשביל מה כיוונו אותי ככה, שאני אראה את השם של הרחוב. איפה שאני נוסע. והשם של הרחוב זה בעל שם טוב. אז כאילו ביקשתי דרך, קיבלתי דרך, ממש ישירות נתנו לי, כן, בבקשה, תיסע, הנה דרך שלך. אז אמרתי, אוקיי, אם זה ככה, כי אני כבר, אני מזמן כבר, קיבלתי את הסימנים, כאילו הרגשתי שמשהו מנסים להגיד לי, כי היה לי הרגשה שפשוט דיברו איתי. וזה לא היה פעם פעמיים, אני כבר לא יכול להגיד שזה, אתה יודע, סירוף מקרים, אני כן יודע את כל התיאוריות שלפעמים, שאנחנו רצים משהו, כן. התת מודע שלנו מחפשת בשבילנו את הדברים שאנחנו כן, וכאילו מסתירה את הדברים הרעים, אבל ורוצים, זה לא כן, זה. נכון, אבל זה לא זה, זה יכול לקרוא פעם, פעמיים, שלוש אפילו, אני אומר לך, כאילו יכול לקרוא שזה סירובי מקרים, לא. אבל כמו שאמר איינשטיין, אגב, הסירובי מקרים זה אפשרות בשביל קדוש ברוך הוא להיות סודי. אז בדיוק ככה, כי זה קרה יותר מדי פעמים. כי מתי שאני כבר עוד פעם נסעתי באוטו לקחת את הילד שלי, למשל מצבא, הוא הגיע לחופש, אז פתאום אני עוצר באיזשהו צומת, ואף פעם שם לא עמד אף בן אדם דתי, ושום דבר לא מחר, וזה אני פשוט עומד. אבל בזמן הזה אני חושב, איפה אני אקח כסף, למשל לעשות את הספר הזה, ואיך אני אמשיך, של בעל שם טוב וכו' וכו', ופתאום אני מסתכל ככה לחלון, עומד שם בחור ונותן לי ברכה מבעל שם טוב לפרנסה ולעבודה לפרנסה. וזה כבר חלק הקטן, כאילו, אני ממש הרגשתי שלחו אותי, שמו. אז מה שיצא מזה בסופו של דבר זה הספר הנפלא הזה. כן, זה הספר הנפלא הזה, כן. סיפורי הבעל שם טוב. שהוא בעצם, אתה יודע, הוא חצי למבוגרים, חצי לילדים. נכון, הוא ספר משפחתי, נכון, הוא ממש, אני לא כיוונתי רק בשביל הילדים, זה ספר משפחתי, שאני חושב שגם בן אדם המבוגר בסיפורים פשוטים האלה, יכול למצוא העומק ענק. אתה יודע, מה שמפתיע אותי זה באמת הפער הזה בין הקומוניזם שממנו באת, זה שזה מקום די קר ואיזה סיפורי צדיקים ואיזה עניינים. ופתאום אתה כותב גם ספר כזה שזה יצא לפני משהו כמו שנה. כן, זה עשיתי ביחד, כן, נקודה טובה, זה בזמן החיפושים. זה רבי נחמן, כן, זה אנחנו כתבנו בשביל רננית פרשני ביחד. היא הייתה אחראית על הטקסט ואני הייתי אחראי לציור. ציורים יפהפים, אני רוצה להגיד לך באמת, לכל מי שהראיתי לו, הספר הזה יש לי אותו בבית. כן. זה אנשים פשוט עמומים שזה יצא לי. ואני גם, כן, אני פשוט לא עושה את זה סתם, אני תמיד עובר הרבה חומר. למשל, שקראתי, כאילו עשיתי ספר על בעל שם טוב, על רבי נחמן, עכשיו שאנחנו עשינו עם ספריית בית אל ספר על ילדות של רמב״ם, אני תמיד... כן, אני תמיד... בין הקצב. בין הקצב, כן, זה הספר האחרונה שיצא, הילדות של הרמב״ם, ואנחנו תמיד בודקים, ואני בודק כל פעם מה היה התקופה, מה היו הבגדים, איך היו נראים האנשים בזמן, איך היה אולי נראה בעל שם טוב, כי כאילו אני חייתי שם במג'יבוש הזה, ואפילו לקחתי צילומים של המג'יבוש, כאילו ניסיתי, אני תמיד מתבסס על איזשהו חומר היסטורי, כן, זה בשבילי זה מאוד חשוב להראות שזה כן היה באמת, שזה לא אגדה, ושזה לא איזשהו סיפורים סתם, שאנשים אומרים, לא, אוקיי, כל היהדות זה אגדה, זה לכל לא נכון, וכו' וכו', לא, לי מאוד חשוב להראות שזה הכל עובד בחיים שלנו, כאילו עכשיו, עד עכשיו זה הכל נכון, ואני רק לא כאילו מוצא בחיים שלי אפילו הוכחות יותר ויותר, אפילו אני כבר מזמן הגעתי למסקנה שכמו שהמדע שלנו מסבירה את כל העולם שלנו, יש לי ספק שזה באמת ככה, כן. אבל לא ידעתי את זה, וגם אגב, קניתי כמה ספרים של זמיר כהן, וזה מאוד רק חיזק אותי במה שאני חשבתי כבר לפני, כי הגעתי למסקנה את זה בעצמי, כי לא יכולים להסביר. כאילו זה גם רק אמונה כזאת שאוקיי, אמרו ככה.
תראה, אמונה, אמונה. בואו נחזור שנייה, כן, רגליים על הקרקע. נחזור על הקרקע, כן. די ברור שכמו שאמרנו בפתיח, לצייר את הרמב״ם או רבי נחמן זה הרבה פחות כלכלי. אני יכול להגיד שזה פחות כלכלי, אוקיי. אבל, תראה, זה שאתה כאילו התחברת לזה ומנת בזה אני מבין. אבל מה אשתך אמרה על זה? אשתך, אנחנו הלכנו ביחד. כאילו בלי... באת, אמרת על עצמי, אנחנו הולכים לחתור. זה בכלל, וכן... זה בכלל הייתה החלטה שנינו, כי אנחנו, שנינו הרגשנו, היא מאוד חזקה אותי בכל הדרך ועד עכשיו מחזקת. כי בטח תמיד מפחידים אותנו. מתי שהגעתי לישראל, אמרו, יש לפה מלחמה, אין פה אנימציה וזה וזה, אז הגעתי ו-20 שנה עבדתי רק באנימציה, שזה כבר נדיר. ואחר כך אמרים שוק ספרים על הפנים והוא כאילו זה, הוא לא מוכר, הוא לא כלום. אני כבר שנתיים חיים לי רק מזה, כאילו, ואני עושה את העבודות. אז איכשהו זה מסתדר, לכל אחד יש דרך שלו וגם תיקון שלו. אז זה משפחה, ומה לגבי המשפחה החרדית שאז גרתם אצלה? טוב מאוד, אנחנו תמיד היינו בקשר טוב. מה אבל הם אמרו כשהם שמעו על ההתחזקות פתאום? הם היו די מופתעים, כאילו כבר 15 שנה, שם יותר. עכשיו התעוררת? ועכשיו כאילו התעוררת, אבל אני כל כך הבנתי את המילה הזאת, התעוררת, כאילו לפעמים אנחנו כמו ילדים הקטנים, יושבים מתחת לשמיכה עם חפצים שלנו וכאלה צעצועים, החושך, אנחנו לא רואים כלום. פתאום, כאילו, טיפה מזיזים את השמיכה הזאת ורואים, או, יש אור, ופתאום אנחנו רואים שגם הדברים שאנחנו אהבנו ושאנחנו... סך הכל צעצועים. כן, סך הכל צעצועים, ולא כל כך יפים כמו שאנחנו חשבנו וכמו שאנחנו הרגשנו, כי לא ראינו אותם כל כך. ואתה פתאום פותח עוד שמיכה ועוד שמיכה, ואתה קם לאור, והאור הזה מגיע אליך, ואתה מסתכל על הדברים אחרת. אתה יודע מה זה מזכיר לי? כשהייתי ילד קטן, הסדרה הכי אהובה אליי הייתה פינוקיו. פינוקיו. וכשפינוקיו מגיע לבטן הלוויתן, אז הוא רואה שם איזה דג, והוא אומר לו, דג, איך נצא מפה? הוא אומר לו, מה זה נצא מפה? זה הים הגדול. אז הוא אומר לו, לא, אתה לא, זה לא הים הגדול, זה אתה עכשיו בבטן של לוויתן, הוא אומר, מה פתאום? אמרו לו, לא, בחוץ יש שמש, יש זה, יש שערות. אמר לו, יש שערה כשנכנס מפה מים. הוא לא הבין, כאילו, הוא חושב שזה שערה. זה בדיוק המצב, זה בדיוק, כן. זה בדיוק המצב, כי העולם החומרה, בכלל מילדות, גם אני עוד קיבלתי גם חינוך קומוניסטי, כן? היו לי שם גם, למשל, המנהל של בית הספר מאוד לא אהבה אותי, בגלל שאני תמיד שאלתי את השאלה, אני כזה יהודי ששואל שאלות לא... מעצבנות. כן, מעצבנות כאלה, ו... תגיד, והילדים שלך הם בני, יש לך בת בגיל 11, ושני בנים בגיל 22 ו-15. נכון, נכון. ילדים גדולים יותר, לקבל שינוי כזה, זה קצת יותר קשה. אני אף פעם לא לוחץ. אני חושב שאי אפשר להגיד לילד, רק לך תעשה וזה, ואם אתה לא עושה את זה, אני רק כאילו עושה. לא, ודאי שאי אפשר. נכון. בצד שני, יש לפעמים תחושת החמצה, אתה יודע, אתה אומר כבר הילד במסלול, ומה לעשות עכשיו? איך לתקן את זה עוד קצת? אפילו, לא יודע, כאילו, לא היה לנו כזה שאלה. אנחנו איכשהו התחברנו ביחד, וגם אני ואשתי וגם ילדים. כל הילדים מחוברים היום? נכון. נו, הילדה הקטנה פחות, היא עוד לא מבינה איך מה לשבת בשולחן שבת, ולראות איך עושים קידוש, ולעשות נטילת ידיים, ולעזור לאמא, בהכנות וזה, אבל עדיין היא עוד ככה מסתכלת. אז אני, נו, אוקיי. עוד לא מבינה את המהות. אבל לאט לאט, אני אף פעם לא לוחץ, אני פשוט מתחיל לעשות, ומי שרוצה שיצטרף. הילד האמצעי שלנו, כאילו, הגרי, הוא כן מניח תפילין כל בוקר, וזה בכלל בלי שאני מזכיר לו, כן, או שאני ככה אמרתי לו, עכשיו אתה צריך לעשות. אנחנו היינו פעם בישיבה, ורף אחד אמר לו שאם אתה תשים תפילין, החיים שלך היו יותר טובים. והוא קיבל את זה כל כך ככה ישירות וקצת נאיבי, אבל הוא ממשיך לעשות את זה ומתקרב עוד קצת ועוד קצת. והילד הגדול הוא אפילו מתקרב יותר ממני, כאילו, הוא מתקדם יותר, הוא עכשיו בצבא, הוא בצבא הקבע, ואנחנו ביחד איתו הולכים לבית הכנסת, ואני עוד לא שייך לשום זרם או לשום רב, אנחנו יכולים ללכת פעם לבית הכנסת של חב"ד, פעם לבית הכנסת ספרדים או אשכנזים, או שאנחנו הולכים ביחד אנחנו איתו, במיוחד הולכים לבית הכנסת הקטן שמשלימים מניין בכלל. וזהו, אנחנו פשוט מתקדמים ביחד, לא היה לנו בכלל איזושהי שאלה שאנחנו צריכים עכשיו פתאום להחליף את כל החיים שלנו, פשוט טוב לנו עם זה, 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 כאילו, וזהו, וזה כל הסברה. אנחנו הרגשנו שמזה אנחנו נהנים. אז בסך הכל, די החלפת העולם, השאלה,
עד כמה אתה בקשר עם תעשיית הפרסום, עם החברים מהעבר יותר? תלוי מה, תלוי איזה, תלוי, כאילו, זה מאוד תלוי. אני גם קודם היו לי תמיד איזשהו פרינציפים שאני לא הייתי מוכן ללכת, אני לא הכל מוכן לעשות בשביל הכסף, אפילו במיליונים, כאילו לא הכל, אני תכף אמרתי את זה. יש כמה דברים, כמה נושאים שאני אף פעם לא נגעתי בהם, ואף פעם לא הסכמתי, אפילו שהיו כל מיני הצעות. יש לי, היו לי תמיד איזשהו גבולות שאני לא עובר אותם. וזהו, ואני פשוט אוהב לעשות מה שאני כן באמת אוהב לעשות. ועכשיו התענוג, הנפש שלי וגם כי אמן, אני מקבל מזה. כי זה רץ בעצמו. ומעניין שעם כל הספר אני גם מתקדם, עוד כן. מתקדם. לא, למשל, עם כל הלימוד. עם כל הלימוד וזה, כן. וגם למשל עם נחמן, שעשינו עם ספריית בית אל רבי נחמן, עשינו את זה שמח, ככה אני עבדתי קל וזה וזה. עם רמב״ם זה היה בדיוק כמו שהוא כותב במכתב שלו, שאין לו רגע אחד פנוי, כמה כן. קשה הוא עובד, אני גם עם הספר הזה ישבתי ולא קמתי ועבדתי מאוד קשה. אז פעם הבא תעשה מי היה? תלוי, תלוי. מי יהיה, יש לנו כמה וריאנטים מי יהיה הבא, ואז אני בטח עוד פעם אקרא עליו את החומר וזה, ויכנס ללמוד הזה. לבחור דמות שהיו לחיים. נכון, לפחות, לפחות. כי אני כנראה חי ביחד עם זה, כאילו, גם לפעמים אני, גם בספר הזה, אצל ילד היה משבר כזה, וגם באמצע הספר אני כל כך התעייבתי, שכאילו היה לי כזה משבר, אבל קראתי את המאמרים, שמעו חזק את עצמם, ו... גם המשכתי, אז... יפה, תגיד, ככה לקראת סיום. אני יכול לגלות למה... אנחנו רצינו לארח אותך תקופה, ואתה לא הרגשת כל כך בשל. כן, בבקשה, כי אני עושה כל צעד ואני רוצה להיות באיזון כל הזמן, אז אני מתקדם לאט לאט. לפעמים אני לא יכולתי הרבה זמן להפסיק להשב בשבת. לא הייתי יכול, כאילו אני כבר שמתי, הנחתי תפילין וכן, וניסיתי, או עשינו כבר חידוש וזה, אבל בשבת... כתבת את הספרים ו... לא, לא כולם, כן. כן, חלקם, הקטן. חלקם, זה היה... אבל זה עד כדי כך היה הכי קשה להתנתק מזה? אחרי בעל שם טוב, אחרי בעל שם טוב. כן, אנחנו נרקמנים, נו, זה כאילו... וגם האיסור הזאת שכאילו, נו, למה אני לא יכול להרשות לעצמי? זה כאילו, היצר הרע שם יושב והוא יודע במה לפתות, כאילו, אוקיי, מה פתאום אתה צריך להגביל את עצמך ככה? אוקיי, ואז דיברנו איתך, גם אתה זוכר, אתה אמרת, אז תנסה נכון, לפחות להקטין תחת מה שאתה עושה, אוקיי, אז יצאתי מהבית וזה, אבל עדיין אתה קשור לסיגריות. ומה שקרה זה גם מאוד מעניין, כי הקדוש ברוך הוא יודע לכל בן אדם מה צריך לעשות, שיש לו דרכים לדבר רק עם בן אדם שרק הוא יבין מה צריך לעשות. פעם היה לי רעיון גם בעיתון, באיזשהו מקומון, ופתאום ככה קפץ לי ממש מהפה, אני תמיד מדבר ישרות, אם אני בהתחלה בכלל הלכתי בלי כיפה, כאילו, אם אני אומר משהו, כי זה כאילו באמת נכון בשבילי, אני עומד אחרי המילה שלי, ופתאום קפץ לי, אפילו לא שמתי לב, בגלל שבכל מקרה העברית הוא לא שפת אם שלי, כן? לפעמים אני יכול להגיד משהו ועוד לא להבין מה אמרתי בכלל. אז אמרתי שלא הפסקתי הרבה זמן להפסיק לעשן, אוקיי? כזה. אבל אחר כך חשבתי שהגעתי הביתה, אמרתי שכאילו יצא שאני כבר הפסקתי. כן. אמרת טוב, זו הזדמנות טובה. אז אמרתי, אם אני ככה אמרתי, אני לא יכול עכשיו להמשיך. אז לקחתי אותי בידיים, והצלחתי. תשמע, תגיד עכשיו שאתה תהיה אחד מלמד ו' צדיקים. נכון, אבל זה אני כבר לא יכול להגיד. אם אני אומר, אני כבר מתחייב. אז אמרתי שאני צריך לעמוד על המילה, אם אני כבר אמרתי, שאחרת יוצא שקר. אז אמרתי, ועשיתי. ואז אני מחזיק. התוצאה שלך זה בין השאר שאתה פה אצלנו. אוקיי, אפילו לא חשבתי שזה איכשהו, אתה יודע... זה לא קשור, ודאי, אבל אתה רצית להיות יותר בשל. נכון, בשבילי זה היה חשוב. שעשית צעד היה לך קשה, אבל בסוף אתה מבין שלמען שהגעת זה יותר טוב ממה שהיה קודם. כי זה מאוד חשוב גם נפשי וגם זה להיות עם שלום עם עצמי. אז אני כן מתקדם לאט, אבל אני מתקדם כל פעם צעד, כל פעם צעד. יפה. תשמע, אז אתה הרווחת, ואנחנו הרווחנו מאייר עם ספרים ממש נפלאים. תודה רבה. אם אני יכול לשמח את מישהו שעלי הצופים, שכאילו, שקוראים את הספרים שלי, אז אני שמח, זה המטרה. כאילו, פשוט להסביר, לספר על יהדות ועל מה שאני גיליתי. אני רוצה גם שאתם, במתי שקוראים הספרים האלה, אתם גם יכולים לגלות את כל החוכמה וכל הגדולה של חכמי ישראל ויהדות. יפה. אוקיי, אז אתה נהנית ואנחנו גם נהנים מעצם הנוכחות שלך בעולם הספרים הדתי. אז שיהיה באמת הרבה בהצלחה. ותודה גם לכם שהייתם איתנו עוד תוכנית של בכיוון אחר. נתראה כאן גם בתוכנית הבאה עם סיפורים לא פחות מעניינים. שלום אסוציאציות, לסיום. הבעל שם טוב. נס ותורה. ברית המועצות. סטלין וקומוניזם. סיפור הצדיקים. חוכמה גדולה. ערוץ הידברות. יהדות. אלברט זמורה. תודה. אברהם זמורה. תודה.
שום דבר שונה? צייר יהודי. הבנתי. תודה לך.